אנחנו נמצאים באזור הרי ירושלים. כי אין על הבירה שלנו! ירושלים של דב. מחר נטייל בדרך בורמה. חלקה הראשון של מלחמת העצמאות התקיים מצור על ירושלים. הכביש מהשפלה לירושלים נחסם בלטרון ובשער הגיא. במאי 1948 הוחלט שהסבל לא יכול להימשך. חייבים למצוא דרך להגיע לירושלים. וכך במהלך תקופה מסוימת, לוחמי מחתרות אמיצים פילצו בחוכמה ולאט לאט את דרך בורמה. למעשה, בזכות דרך בורמה, הגיעו לירושלים אספקת מזון וכלי נשק. וירושלים שוחררה מהמצור הנורא. דרך זו עברה מאזור קיבוץ חולדה לירושלים. הדרך נקראה על שם דרך בורמה ההיסטורית, שהייתה ציר אספקה בין בורמה לסין במלחמת סין-יפן השנייה. קצת על דרך הקיסר. דרך הקיסר, או בשמה השני, שביל הקיסר. הוא כינוי ל3 קילומטרים של דרך רומית סלולה היטב. חלק מהדרך שהובילה מירושלים לחברון. הדרך נמצאת ביער מטע. עכשיו מטע. השם הערבי של דרך זו הוא עקבת אל-חאן. והפירוש הוא מעלות החאן. היום עובר על הדרך חלק משביל ישראל. בדרך כלל הדרכים הרומיות בארץ ישראל לא היו סלולות. אך דרך זו סלולה לפאר ובנוחות רבה, כראוי לקיסר. כנראה דרך זו נסללה לכבודו של אדריאנוס קיסר שהגיע לארץ בשנת 130. הרי יהודה מציעים לנו שפע מסלולי, מרהיבים ביופיים. נחל המערה הוא מערת התאומים שבסופו, אשר נמצאים בשמורת הטבע נחל דולב. הם אולי מהיפים שבהם. צמחייה ים תיכונית עשירה מלווה את ההולך בנחל בכל עונות השנה. מבצר עתיק גדול ושפע של מערות נמצאים בצילי הגבעות. נהרים העשויים סלע גיר כדור. ישנה אפילו מערה שנכתבה בכוח הטבע. ומלא אגדות הקשורות אליה. כל אלו ועוד ילוו אותנו בטיול המקסים. ואלו החדשות, עכשיו התחזית. תודה יונית, התחזית משודרת בחסות. I don't care. I love it. גם השנה לא יתקיים יום ספורט. אולי שנה הבאה. עד כאן תחזית מזג האוויר. תודה לכם. תודה אורי. מיד אחרינו, המרוץ לקיבוץ, צפייה מהנה. ברוכים הבאים למרוץ לקיבוץ. בתוכניתנו 10 מתמודדים יצטרכו להתמודד עם משימות קשות ואתגרים מעניינים. כאן, בקיבוץ. הזוכה במרוץ יזכה באספקת גזות לכל החיים, מתנת
בואו נכיר את המתמודדים שלנו. טוביה! היי! נווה! סמי! אני רעב כמו זאב, פריצת סולת. אני רעב כמו זאב, שאוהב תרנגולת. דנה! I believe I can touch the sky. I think about it every night. הזהירו אותי מזה. אמרו לי שמתמכרים, שנופלים חזק. כולם חושבים שיהיה בסדר, שהחוק לא חל עליהם. עד שהם מתבדים. דף! דפי? אסי! ריקי! What the fuck say? What the fuck say? Happy, happy, happy ho. Happy, happy, happy ho. Happy, happy, happy ho. What the fuck say? מושיקו! איפה הוא? הוא? לא מפתיע. מתמודדים, שלום רב. המשימה הראשונה שלכם היא להגיע לרפת ולמצוא את פרה 298. מוכנים? צאו לדרך. אני קיבוצניק, כל המשימה הזאת קטנה עליי, אני חולבש מגיל 6. מה הם לא מבינים? למשחק קוראים הקיבוץ. אני הקיבוצניק. מה הם חשבו לעצמם, שהם ינצחו אותי בכלל? תקשיבי, אל תצלמי אותי ככה, אני רגילה להצטלם עם תאורה. שלחו אותנו לאיזה משימה, ללכת לאיזשהו מקום, אז אני לא ממש יודעת מה צפוי לי בעתיד. סליחה? אני בדיוק בדרכי לתהילה ורציתי לשאול אם את יודעת איפה יש מלא צורים חמודים כאלה אבל מצליחים. נראה לי שבגן תוכלי למצוא לשם. וואי, תודה.
זה לא אני שהולך לעלונית בלילות, זה לא אני שהופך את הבנות, זה לא אני שכותב את שמי על קירות. בשמי, באמת זה לא אני, הוא לא אני, זה לא אתה. ייתכן שמישהו גונב לכם את הזהות. גשו עכשיו לאחת מלשכות רשות האוכלוסין וההגירה ובקשו תעודת זהות חכמה ודרכון חכם שאינם ניתנים לזיוף. פרטים באתר. ריקי, מה שלומך? מה? בסדר. איך היה היום הראשון? וואי, היום הראשון. וואי, היה מטורף. אני חושבת שאוהבים אותי פה. חבל על הזמן. עדנה, הכל בסדר? עדנה, תגידי לי. עדנה, הכל בסדר? מה קרה לך? גרת עם המשפחה? בבית? כן. עדנה! עדנה! יש דברים הרבה יותר חשובים מהמשימות. למען השם, זאת עדנה. מה קורה חבוב? מה? המשימה הבאה שלך בבית הספר. מה? מה? אני רעב את עצמו זה אבן שאוהבת קצת סולק אני רעב כמו זה אבן שאוהבת תמיד סולק המשימה הבאה שלך בבית הספר. שר! באמת שהוא הכי תותח בו, נשבע לכם, הוא הכי תותח בו, הכי מקסימום, מדהים, הוא מספר אחד, נשבע לכם, הוא רק צריך דרבון, הוא באמת תותח, הוא מספר אחד, תראו, יש לו דרבון והוא קף. קח ממי, קח דרבון. אני מעולה, אני תותח על, אני מתאמן, אני טוב בזה. המשימה הבאה שלך בבית הספר. מה? המשימה הבאה שלך בבית הספר. בובוס, בוב! קוראים לו אסי. הוא לא מדבר הרבה. הוא קצת שותק, אבל מבפנים הוא יכול... הוא מפתיע. והוא נראה לי בחור לחופה. שטח נקי? כן. בטוח. בוס, תפס לעצמך, בוס. קשה לי, אני לא יכול. יהיה בסדר. אנחנו נצליח. יהיה בסדר. המשימה הבאה שלך... הוא כבר הגיע? כן. לאיזה כיוון? טוב. המשימה הבאה שלך בבית הספר. אוקיי.
את לי החסד, ואת לי בית, ואת שוכנת בלבי. את לי השקט, איתך זה שניים, ואת יושבת בקרבי. מכל הלבטים, בכל השינויים, אני נשאר איתך. בכל הניגונים, בכל הכיוונים, אני נשאר שלך. כי את מה שהלב שלי בחר, אחרי כל מה שהוא עבר. את, כן את, מה שהלב שלי בחר, ואל חיקך תמיד חזר. חשבתם ששכחנו אתכם? לקוחות סלקום, קו טלפון ביתי מתנה לשנה. פרטים באתר סלקום. אמר לי הטישו. אמיר, תביא לי טישו! ככה זה בחיים, תמיד יכול להיות יותר. לילי גאה להציג את הדור הבא. נייר מפנק יותר מכל מה שהכרתם. היחיד עם אפקט המרכך ובאריזה עם פתיחה קלה. לילי עם אפקט המרכך. הכי רך שיש. ריקי, חמודה שלי. נראה לי... ניצחתי? האמת שהמשימה הבאה בבית הספר, קצת איחרת. בית ספר? בשלב זה, על המתמודדים שלנו יהיה לבחור בין שתי משימות. המשימה הראשונה היא למצוא את המפתח מבין צרור המפתחות הגדול הזה, שיפתח את הדלת שתינתן למתמודד. המשימה השנייה היא לחמוק ממטעותיו של אורן ללא תלבושת בית ספר. ללא תלבושת בית ספר? מי כאן ללא תלבושת? הכי יפה בגן יש לעיניים, הכי יפה. אקשן. הכי יפה.
קיבוץ מאיר, אני מקריב את עצמי! נילו בדמה! יואו, זה ממש כבד. יואו, מה זה? זה לא נפתח. יש פה מישהו? מה זה? וואי, איזה סתומה. תפתחו לי פה, נו, מה זה? זה מעצבן. הנה, זה המפתח. נראה לי אני בכיתה לא נכונה, מה זה? זה לא נפתח. זה גבוה מדי. שמישהו יעזור לי פה, נו. אנחנו מצלמים סרט לתיעוד חוליות, ואנחנו צריכים קצת כסף. אין תוספת תקציב. אין, מה שהם נתנו לכם, אין תוספת תקציב. שום דבר, רק קצת אורנה, בבקשה. אין תוספת תקציב. טוב, חמודות, אבל עכשיו תלכו, אין תקציב, גם... הדברים הם מאוד קשים. אני לא אוהבת להגיד את זה, אתם יודעים כמה אני לא אוהבת להיות זאת שכועסת על כולם, אבל מהבוקר כל הזמן טלפונים. חבר'ה הגיעו כנראה לרפת, הפריעו לרפתנים, ניחא הפריעו לרפתנים, הפריעו לפרות. הן לא מניבות חלב כמו שצריך, הן לא יכולות לאכול כמו שצריך, הן לא יכולות לשתות כמו שצריך, בגלל שאתם שם. תעזבו את הפרות. עכשיו ניחא הפרות, זה לא רק הפרות. גם אורן הגיע אליי, גם איתי, גם יקיר, גם בני, אין פינה שקטה בבית ספר. מה זה כל ההתעסקות עם המפתחות, עם הדלתות, עם המנעולים? תעזבו, די. צריך שכאן יהיה בית ספר, באים בבוקר בשקט, לומדים, חיים קיבוץ, הולכים הביתה. המרוץ המטורף שלכם, אחרי הפרות, והשיגוע של כל צוות בית ספר, הגיע עד כאן. מספיק. כאן. מה? זהו? מה? תחילו! יסקאלה, תתחיל... בלי שם. יסקאלה! התחלנו דרך אגב. תתחיל! יסקה, אבא! להתחיל! יש לכם אולי מתן פה? כי עוד רגע נגמר לי הבטריה. באתי להגיד נגמר לי החיים. לך. זה ייקח שעות, נועם, זה ייקח שעות. I don't care! I love it! I don't care! Told you how I used to be. Would you go שלום, באתי להסתפר. אני לא זוכרת איך תעשי לי פעיל. גם לא רוצה להסתפר. אבל יום הכל מרצה. נערות הליווי, להרגע. אני לא רוצה לתת את זה, אבל לא רוצה. היא חשבה שזה לא משהו טוב. לא נצלם את זה. כן נצלם את זה. כיף כיף. תעשה את זה כיפי. היי, נכנסתי בית! לא! הלך הטייפ! הלך הטייפ!
ריקי! היי, עדנה. תשלוט ב... למה? אקשן! אתה מת להרוג אותי, נכון? אתה מת להרוג אותי, אבל אתה מפחד. כן מפחד, אתה מפחד, אתה מפחד. אתה מפחד. כבר נגנר את באמת שוכחים אותך מובית, נשמע לכם, תגיד אותך, ואתם לא מבינים איזה יכולות יש לו, הוא מדהים, הוא מספר אחד, נשמע לכם, הוא רק צריך תכבון קטן. אז אסי, מה דעתך על המתמודדים האחרים? כן, סבבה. שובל הפך אותי אתמול בלילה. עכשיו תורי.